אנגלית, ושכנה ספרדית, ושכנה ארגנטינאית, ושכן קפקזי, 6 שורות של בניינים, והבניין היחידי כרגע שמציעים ממנו מישהו מהדירה זה אמא שלך. אז אתה נאבק בזה. אתה לא מבין שזה מאבק, עד שאתה לא מכיר מאבקים יענו יותר גדולים, יותר ממוקדים, אז אתה קולט כאילו שאולי אולי סתם גם שלא הייתה לך את היכולת להיאבק באותו רגע. אצל אוכלוסיות ערביות הרבה פעמים אז כאילו לא, זה כאילו שבאים לפנות אותם יש איזו הרגשה כאילו של קהילתיות יענו. כאילו נגיד אני לא קלטתי שנגיד אני עובד עם ערבים בבניין, כאילו אני יושב איתם, אני אוכל איתם, אני זה, לא קלטתי שהשפה שמדברים אצלי במושב יענו זה ערבית. אבא שלי ואשתו עדיין עד היום כאילו פה ושם מדברים בערבית כדי שדווקא אנחנו לא נבין. לזרוק סיסמאות בגדול, בלי היכולת ההבנתית הפנימית שאתה מוכן לשלם על זה מחיר, שווה לתחת. אבל השאלה האמיתית שמגיעה רגע האמת ואתה אמור להתייצב לאיזשהו צעד, לאן אתה מתייצב? האם אתה מוכן לשלם את המחיר? האם אתה מוכן להבין גם כאילו את המורכבות שגם אתה אולי בתור בן אדם אישי, פרטני, עברת איזה דיכוי כזה או אחר, אבל הדיכוי שאנשים אחרים כאילו עברו ברמה הלאומית, הקבוצתית, הוא בהרבה יותר גדול. לפעמים הרבה פעמים מרגשה כאילו בקהילות שמאלניות שאם אתה מודע לדיכוי כזה אז אתה חייב להיות גם כזה וכזה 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 כאילו אתה חייב להיות איזה פאקינג תורה מהלכת יענו איזה ספר חוקים עם תתי ותתי סעיפים ולא יודע מה כאילו וזין שלי כאילו אני לא תתי ותתי סעיפים. אתה לא יכול לבוא ולדרוש מבן אדם או כל אוכלוסייה כאילו ישר באותו רגע להתאים את עצמם יענו למלא מלא מאבקים אחרים כאילו. אבל אתה כן יכול לבוא ולהגיד, רגע, יש פה מאבקים מסוימים שאולי אנחנו לא מסכימים על הכל, אבל ב-1, 2, 3, 4 אפשר לשלב כוחות. ואז אולי מתישהו 5, 6 ו-7 כן יוכלו לבוא. לריאליזם, איך שלא קוראים לזה, אצלנו פשוט הוא אחרת. אני נגיד התקופה מאוד מסוימת, ארוכה מאוד בחיים, שלא התקבלתי לעבודות דלפק, כאילו עבודה פרונטלית עם אנשים לא התקבלתי. ופתאום דוקטים ממנו רישום פלילי. ואתה יודע שאתה צריך ללכת לקנות את הבולים בדואר, ואז ללכת לבזבז יום שלם, כאילו, וזה על עבודה בשכר מינימום, אבל... ואסור להם לבקש את זה, ואתה יודע שאתה יכול לתבוע אותם, אבל אתה צריך באותו רגע לעבוד. אז אתה הולך להם ברישום פלילי. טיול לפולין עולה 5,000 שקל. אפילו אנשים בבתי ספר נורמטיביים כאילו יכולים להרשות לעצמם לשלם את זה. אצלנו זה 1,000 שקל כאילו. ויצאנו משלחת קידום נוער סדרות, קידום נוער קריית גת, קידום נוער אשדוד ועוד איזה משלחת של בדואים. ההצפה של העובר הרגשות הזאת היא לאו דווקא הפכה אותך לבן אדם שבא ואומר וואי, מעכשיו אני אהיה רק פיספול מן ואני אדאג לשלם וזה לא, היא הופכת אותך הרבה פעמים כאילו לרבק, מה עושים לנו וצריך לזיין את הצורה לכל מי יענו שלא מיישר איתנו קו כאילו. כי זה יושב לך על אוטובוס שרוצים להשמיד אותך, רוצים להרוג אותך. אתה יודע, אנחנו לא מדינת עולם שלישי, כאילו יש לנו מים נקיים בבארות ויש לנו את הפלאפון, זה לא אומר שאין פה הישרדות, שאין פה עוני. במציאות כזאת אין לך שום יכולת להכיל דבר שהוא אחר. לפעמים המדיניים יש אינטרס לשמר אותנו במצב הביניים הזה כדי שנהיה פאקינג כוח עבודה. כוח עבודה זה לאו דווקא לעבוד בעבודות בשכר מינימום, וזה כוח עבודה זו, זה גם פה במוח, להיות כוח עבודה זו.